יש פתגם שהיה מצוי אצל הזקנים של הדור הקודם. גם לא הרבה, רק גדולים ומופלגים שבהם. הורים זהו תענוג. והוא תענוג עילאי. אבל הוא תענוג זמני. על אותו משקל אני אומר, ילדים זה תענוג, הוא תענוג עצום. אבל הוא תענוג זמני. למה הוא זמני? השם נתן לך מתנה 8, 9, 10, 12. זה ברכה גדולה. שהם קטנים, הריצה סביבם יום ולילה. אתה מבין שהם גדלים, מתחתנים, יוצאים לדרך, הם יוצאים לחיים, הם פרחו מהקן. השאיפה שיעלו ויעשו ויצליחו. ביום שהבן הזה מתחתן, הבת מתחתנת, וניגשים למלאכה של החיים להקים את הבית שלהם. עם איזה נידוניה הם יוצאים ממך? נידוניה זה לא כסף. נידוניה זה לא בגדים. נידוניה זה לא דירה, זה לא רהיטים, זה לא רכב. עם איזה קניינים לחיים? איזה חינוך הם קיבלו ממך? כמה השקעת בהם קדושה, יראת שמיים, דרך השם, ענווה, פשטות, טבעיות, חינוך יהודי טהור, דוגמה אישית, לב טהור, אהבת השם, אהבת ישראל, קדושה, דרך ארץ, לימוד תורה לשמה, התמדה, יגיעה. זה קניינים שיש להם תקופה מוגבלת. צריך לנצל את הזמן שהם ילדים, להשריש בהם קדושה. זה להטביע בהם גינוני קדושה וטהרה. ומי שרגיל בחלב הארץ, מלא מזה. הוא מלא בכל הטריקים והדרכים איך להשריש קדושה וים של קדושה ויראת שמיים במדרגות בלב הילדים מיותם רכים בשנים ואולי יורשה לי מקודם יצירתם. לכן זו תקופה מוגבלת. ובאמת כל החיים זה תקופות תקופות, פרקים פרקים ומוגבלויות. שאלת השאלות איך אנחנו חווים ועוברים כל תקופה. כשאנחנו זוכים לחוות נכון את התקופה, אנחנו לא נפספס הזדמנות.